ספרייה שלום. לא מעט תושבים הגיעו בשעה 3 בדיוק לספרייה העירונית שנפתחה מחדש. אנחנו חזרנו היום לעבודה, אתה מוזמן לספרייה. זה כמו להרגיש חג, זה לבוא אחרי איזו חופשה מאוד ארוכה ולפתוח לקהל הרחב את מה שהם כל כך ציפו, כולל העובדים, כל כך רוצו לתת שירות לתושבים. בשבילנו זה מסמל איזשהו אור בקצה המנהרה של חזרה לשגרה. פתחנו את הספרייה אחרי חודשיים שלא היינו כאן. כיף גדול להיות כאן תחת ההנחיות של התו הסגול, עם כל שמירת המרחק והמסכות וההנחיות שאפשר בינתיים רק להשיל ספרים. גם העובדים בספרייה וגם המתנדבים התגעגעו מאוד לריח הספרים. מאוד מרגש לחזור לעבודה. אומנם בתנאים קצת אחרים, אבל לראות את האנשים, לראות את הספרים, לראות את הספרייה, מרגש מאוד. ישבתי בבית חודשיים, לא ידעתי מה לעשות, ישבנו בגינה, שמח לחזור לעבודה. הייתי בבידוד, קשה במשך היום, שימום אימים, אבל בסדר, המתנתי לספרים, לספרייה, לאנשים. קצת קשה לעבוד עם המסכות, קצת קשה להבין את מה שאנשים מבקשים ומה שאני מבקשת, אז מורידים לרגע. בתקופת הקורונה, למרות שהייתה סגורה פיזית, המשיכה הספרייה לתת שירותים, ואף נרכשה אפליקציה יהודית, ליבי, לשירות התושבים, כדי שיוכלו להמשיך את שגרת הקריאה ככל שניתן. הספרייה הזאת שעבדה בשירות, טייק אווי, משלוחים, במהלך הקורונה, נפתחת סוף סוף. קריית אונו חוזרת לספרייה, חוזרת לפעילות, חוזרת לשגרה. הספרייה היא הסנונית הראשונה משלוחות המתנ"ס שנפתחת. השבוע אנחנו נפתח את הצהרונים, בקרוב החוגים יחזרו. למתנ"ס שלוחות רבות ואני מקווה שבמהרה נחזור לשגרה. אין כמו הצוות של המתנ"ס, כל הכבוד ליושב ראש המתנ"ס, נרתמו למשימה ויעשו את זה על הצד הטוב ביותר. בקרוב כולנו נתראה, כאן קוראים ספרים או בכל הפעילויות האחרות.